היי, עכשיו יום שלישי, 11 בפברואר 2014, שעה 1:22 בצהריים. אתם יודעים, יש הרבה מאוד דברים חסרי כל היגיון בתרבות של ה... בתרבות, בציוויליזציה בת ימינו. הרבה יותר מדי דברים חסרי כל היגיון שהוא, כפי שמבין כל אדם שפוי. כל המשל, הקטע הזה של גיל ההסכמה, יאללה, what the fuck? שני אנשים או יותר רוצים לבלות. מה זה עניינכם, עניינו של מישהו בכלל, מה גילאיהם? שיבלו בסבבה! סקס זה דרך הבילוי הכי מגניבה וטובה. אז מה אם הם בני 11-12? אסור להם ליהנות מחייהם? ומציגים סקס בין בני ובנות 11-12 כהתעללות. What the fuck? What the bloody fuck? וזאת לעשות נשים שגוררות ילדים באלימות למחנות הריכוז הנשמה המכונים בתי ספר, כאילו שהם לומדים שם משהו. פח. בלי פאק את הילדים, בני נוער, תנו להם ליהנות מן החיים. יהיו להם מספיק שנים לסבול. ההורים שבעצמם סובלים, במקום לפתור את הבעיה בזה שיבדקו איך הם יכולים ליהנות, אומרים לא, אנחנו נדאג לזה שגם הילדים שלנו יסבלו, נתנקם בהם. את זה שאנחנו אידיוטים שאינם מסוגלים ליהנות מן החיים. זה כל הסיפור, גם של אותם בתי ספר, של מחנות ריכוז לשטיפת מוח לילדים האומללים, וגם של רדיפת הסקס הבריא, המין הבריא והיפהפה. כי בתבל כולה אין מראה נפלא כילדים שהתעלסו.